עילית היקרה, שיהיה המון מזל טוב, כיף לעצור מדי פעם, ובמיוחד כשיש יום הולדת גדולה וככה משנים קידומת רצינית, וכיף להיזכר, להעלות קצת זיכרונות ולדבר במונחים של נוסטלגיה. כיף לחשוב על מה עברנו ביחד, על איפה היינו, מה עשינו, מה חווינו ביחד. והאמת היא שזה בעיקר מעלה חיוך ושמחה גדולה, למרות שלא תמיד היה קל ולא תמיד היה פשוט, ולפעמים היה אפילו מורכב ומסובך, אבל תמיד היה מה שהיה וקיבלנו את זה, ובסופו של דבר יכולנו לדבר ולצחוק ולהסתכל על הדברים בצורה קצת הומוריסטית ולהמשיך הלאה. והנה אנחנו היום ביום הולדת 40, מולדת הכי משמעותית שהייתה לך עד עכשיו, ואני שמח שאני עדיין פה, בעיקר שמח לחגוג איתך. רציתי לאחל לך שתמשיכי לצחוק ולחייך ולשמוח, לאחל לך בריאות והמון אהבה. וזהו, אז דשך, אז המון מזל טוב ממני, מנומי וגם מיותם הקטן, אהבה ונשיקות. ביי ביי.